שלום וברכה, אנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו נמצאים כאן עכשיו בגימול עם כל החבר'ה, עם כל הצפון, כל החבר'ה באוטובוס, נקירות הצדיקים, רבי מר ברנס, רבי שמעון, מניה בעגל, אנחנו רוצים לשמח את כל הבחורים, ברוך השם, שמתקרבים ומתחזקים, וברוך השם, אנחנו רואים עכשיו תוצאות, נכנסים, ברוך השם, חילונים, מורים למדרשייה, נותנים בערב, ולאט לאט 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 פעם בשבוע שומעים שיעור, מתחזקים, ואחר כך באים יותר בקביעות, פעמיים, אחר כך שבוע שלם. אחרי שמתחזקים, הם רוצים יותר. אנחנו ברוך השם לוקחים את הבחורים האלה, נותנים להם ישיבה, יש לנו ברוך השם גם ישיבה שפתחנו, הרב ניר, שיהיה בריא. ובישיבה כבר יש לנו 12 בחורים שיושבים שם, וילה גדולה. שלומדים שם תורה עם רבנים כל היום. מלמדים אותם, מחנכים אותם, מדריכים אותם, עד שהם מגיעים לזמן של החתונה. וברוך השם מצלם להם בחורות טובות, ואחרי שברוך השם מתחתנים, אז הם נהיים אברכים. ובאים לכולל אצלנו ללמוד, אצלי, אצל הרב רב, וברוך השם ממשיכים הלאה, אחר כך אני מועל, אז אני רוצה להם אחר כך את הבריתות, להם ילדים. אז זה ממש נהיה מפעל תעשייתי. נכנסים חילונים, יוצאים ברוך השם אברכים.